גבינות ואוכל חלבי זו אהבה גדולה אצלנו בבית. מספיק להגיד לי עוגת גבינה וכבר אני שמחה. היום בתוכנית, אירוע חלבי. היום נכין פיצה לארוחת בוקר. מרק עגבניות עם מקלוני גבינת עיזים. ובראונס שוקולד עם קרם גבינה. אני אוהבת פיצה בכל מצב ובכל שעה. גם בצהריים וגם בערב וגם בבוקר. תתפלו, גם שם זה עובד בשבילי. אני מכינה פיצה לבנה, בלי רוטב עגבניות ועם הרבה ביצים. אני מתחילה בהכנה של בצק. יש לי כאן שמרים שאני מוסיפה למים חמימים. מה זה אומר חמימים? מים שלמגע שפתיים הם נעימים. לא חמים מדי, שהשמרים לא יבעלו. אני מוסיפה סוכר. אני מערבבת. ואני אשר אותם ככה בערך 10 דקות, כדי שהם קצת יתססו. להכנה של הבצק, שמים קמח בקערה, מוסיפים שמן זית, ומעט מלח, ומערבבים. מה שאני אוהבת בבצק הזה, זה שאפשר להכין אותו מראש. כל פעם שיש לכם זמן, אפשר להשאיר אותו במקרר, אפילו להקפיא אותו ולשלוף כשמתחשק לאפות פיצה. אני מוסיפה עוד קצת שמן זית לבצק. אני מוסיפה את השמרים שתססו. זה כיף להכין בצק, וזה החלק שאני אוהבת. אני מתחילה ללוש אותו. להרגיש בצק. בצק קל כל כך להכנה והוא כל כך טעים. אני אשלח אותו לתפיחה עכשיו, למשך חצי שעה, עד שהוא יכפיל את הנפח שלו. כשהבצק תפוח, הוא בדרך כלל מכפיל את הנפח שלו, אל תיבהלו אם לא ממש מכפיל, ואתם תרגישו שהוא תפוח לגמרי. אני מכינה לו משטח לרידוד. אני מפזרת קמח תירס, צהוב וגרגירי. ועוד קמח רגיל. מפזרת את התערובת של שני הקמחים האלה על משטח העבודה, מעבירה אליו את הבצק התפוח, ולאשר אותו עוד קצת. קמח התירס ייתן קרנצ'יות לבצק האפוי, ויהיה כיף להרגיש אותו בפיצה המוכנה. אפשר רק לרדד. אני מרדדת. יכולה להיות גם פעולה מרגיעה, ואני מותחת את הבצק כל הצדדים כדי להרחיב אותו. אני מסיימת לרדד, וכדי לאפות את הפיצה אני ארפה תבנית שהכנתי בנייר אפייה. אני משמנת את נייר האפייה בשמן זית. שכבה דקה, מפזרת עוד קצת קמח תירס בשביל הקרנצ'יות שאני אוהבת למטה, ומניחה עליו את הבצק. עוד קצת שמן זית על הבצק. גבינות. אני אוהבת להשתמש בכמה סוגים של גבינות. גבינות צהובות קשות בדרך כלל, אפשר מכל סוג שאתם אוהבים לשלב בין פרמזן לאמנטל. גבינות חריפות, פקורינו, גבינת כבשים איטלקית, גם עובדת כאן מצוין. אני גורסת קצת מלח מלמעלה ופלפל שחור. ועכשיו החלק שאני אוהבת, מה שיהפוך את הפיצה הזאת לפיצה לארוחת בוקר, ביצים. מכינה גומות. מספר ביצים שאני עומדת לשים על הפיצה.
פשוט שוברת אותם בזהירות על הפיצה. הביצים האלה נראות כמו שמש, זה בשבילי בוקר. שמש על הבוקר, כבר עושה מצב רוח טוב, שולחת לתנור לאפייה קצרה. אם גם לכם יש מתכון טעים, שלחו אותו אליי ואולי תזכו בפרס. מתנת סכיני שף ארקוס, תוצרת ספרד. ארקוס, התשוקה לדיוק. פיצה מוכנה. זה תמיד רגע טוב שהפיצה מוכנה. וכמה היא יפה. כמה היא משמחת בבוקר. האמת שגם בכל שעה אחרת, אבל אני אוסיף לה עוד כמה קישוטים קטנים. אני קוצצת קצת בצל ירוק, קרי, משמח אותה. ואני זורה על הפיצה. בין החלמונים הזוהרים והיפהפיים, בצל ירוק, קצת פטרוזיליה קצוצה. מסיימת בקצת חריפות, אתם יכולים לוותר עליה. אני מאוד אוהבת בבוקר עם הביצים פלפל חריף, קצוץ, זה גם מאוד יפה, גם קצת חריפות על הבוקר. ככה אני אוהבת לפתוח את הבוקר שלי, והאמת שאין לי כבר סבלנות לחכות שהיא תתקרר, אז אני פשוט